היום יש לי דרכים וטכניקות שפיתחתי לאורך החיים שאני מצליח להתמודד. אני אולי מצלם עם הטלפון ושולח לאשתי והיא מקריאה לי. נגיד, בתואר ראשון, שהיה לי המון, המון מסמכים לקרוא, אז הייתי שולח אותם לאבא שלי. הוא היה מקריא אותם לקלטת ושולח לי את זה בחזרה כקובץ, כקובץ אודיו, ואז הייתי שומע את זה וככה הייתי לומד למבחנים. לכל השיעורים העיוניים, אז הקלטתי פשוט כל שיעור, ולפני המבחנים הייתי מקשיב שוב ושוב, עד שהייתי זוכר את כל החומר, והייתי יודע אותו די טוב, וככה הייתי לומד למבחנים, ובבצלאל באמת מאוד תמכו בי בהקלות שזכיתי ממשרד החינוך, והיו מקריאים לי את השאלות ומכתיבים ומשכתבים לי אותם.